השאלה נשאל, אם מותר לו לומר ליהודי שהוא תושב ארץ ישראל, שעשה לו איזה מלאכה. אם מותר שיאמר לו את זה, הוא אסור. הוא כותב שזה מותר. למה? למה מותר? אפילו שבשבילו זה יהיה טוב. אפילו לומר, אמירה לגוי שיבוט. אסור לומר לגוי. אם הוא בחוץ לארץ, רוצה להגיד לגוי שעשה לו מלאכה, אסור לעשות. אם אמר לו שיבוט ושיבוט וכל מצווה, זה מותר. אבל שאמר לו לגוי שעשה לו מלאכה, אסור. עכשיו הוא נמצא פה בארץ ישראל. יש לו תושבים בארץ ישראל. רוצה לומר לחברו יהודי שעשה לו מלאכה. בשבילי מותר לעשות לו מלאכה, מה יש? אבל אם הוא מותר לו לומר לו ליהודי שיאמר לו יעשה שום. שעשה לו מלאכה. הרב אומר שמותר. למה מותר? יש לנו דין כאין זה, בהלכות שבת. מרן פסק בסימן ריש סמך ג' יהודי שקובל עליו שבת. 40 דקות לפני השקיעה קבע עליו, אמר לי, שבת. חברו, אני לא קבע שבת. הוא יודע, מספיק 20 דקות לפני השקיעה, מספיק, לא צריך יותר לזה. וזה הוא קבע 40 דקות לפני השקיעה. ונזכר, שכח לעשות איזה דבר של מלאכה. ורוצה לומר לו ליהודי שעשה לו איזה דבר, כותב הרשב"א, מסכת שבת, דף קנ"ב, בשם התוספות, שמותר. למה? אם רצה, לא היה מקבל שבת. כיוון שזה קבל, זה רק מרצונו הטוב. זה לא שבת גמור, רק תוספת שבת. לכן מותר שיאמר לו ליהודי חברו שעדיין לא קבל שבת, שיעשה לו מלאכה. הוא אומר, אותו דבר פה. זה ילד בחוץ לארץ, נכון, הוא צריך לעשות כמו מנהגו בחוץ לארץ. אבל יש פה תושבי ארץ ישראל, ולהם מותר לעשות מלאכה. וכן למה לא יאמר להם לעשות מלאכה? הוא אומר, אותו דבר. כמו זה, כמו זה. הרב חילה עליו שלום, הביא כמה פוסקים שחורקים על זה. הביא יעקב מולכו, הביא עוד כמה פוסקים שחורקים על זה. סוברים שאסור. הלכה כמו מריטץ, הוא צודק, שזה מותר. למה? כיוון שהוא לא אומר לו לגוי. הוא אומר ליהודי חברו שמותר לו מצד הדין, בשבילו זה יחול. למה אז יעשה אסון מלכה? רק הוא בעצמו לא יעשה דבר שהוא אסור. כגון למשל, אומר לנהג, תקח אותי לכותל מערבי. באמת, הוא צריך לשבת בתוך האוטו. אז הוא בעצמו עושה את החילול שבת. חילול יום טוב. בשבילו אסור לעשות דבר כזה. אם איזה יהודי עושה לו, נגיד למשל, לוקח לו את הנעניים שלו, מצחצח את הנעניים שלו. זה טוב, זה... זה נחל, הוא עושה את זה עצמו. אבל כאן הוא בעצמו משתף פעולה, נכנס בתוך האוטו בעצמו. נסוע, וכי מותר נסוע ביום טוב או בשביל שבת, אם גוי נוהג, אותו דבר גם כפה אסור. לא יאמר לו שיקח אותו לכותל מערבי. אני אומר, למותר, אפילו כותל מערבי שזה מסוע. כל שכן הוא אומר לו סתם, שיקח אותו, יטעיד אותו, ידליק על הערי, יקפס על הגבעות. לא, בדרך אין להתיר. כן, ושאמרנו שיעשה לו, שעשה מלאכה, יעשה מלאכה פרטית, זה לא לעצמו. לא שהוא משתף את הפעולה במלאכה. שיתוף פעולה לא לאיסור. ברוך אתה אדוני אלוהינו המלך העולם שהכל יהיה בדברו. לשבת באוטו לא אסור לו. מה? הישיבה באוטו לא אסור. ואם זה אוטו שלו... הישיבה מחמיד, מוציא... לא, יש לו משאית. מוציא דלק. לא, משאית גדולה. אפילו משאית גדולה. זה לא משפיע כלום במשאית. לא, עד הפדור לא מנה, אין לעשות דבר כזה. אין להתיר. כן. כן, כמו שאמרנו, דברים שהם... בצנעה, לבין ארץ ישראל שנסע לחוץ לארץ, מותר שיעשה דברים שבצנעה. כגון למשל, צריך להדליק הגפרור. להדליק גפרור ביום טוב, זה אסור. למה? זה מוריד, מוריד אש. צריך התורה שתירה שהבערה ביום טוב, תירה הבערה מדבר שהוא מאש מצויה. אש שהיא כבר דולקת, ואתה לוקח, מדליק אש מאש, אז זה מותר. אבל אתה לוקח גפרור ומשפשף אותו בגפרור, בקופסה של הגפרור, כדי שידליק, זה נולד. זה מוליד, מוליד אש. הגמרא אומרת, במסכת ביצה, דף ל"ד, אין מוציאים אש, לא מן העצים, לא מן האבנים. בזמנם, היה להם אבנים שיש בהם חומר דליק, משפשפים ביניהם ויוצא להם אש.
זה הם עושים אש. למה, מה יש עמד? זה כמוריד. מצד אחד לקחת מאש מצויה. לא מאש שאתה מוריד אותה. לכן אני גפרור, אסור. ביום טוב. עכשיו, היהודי הזה נמצא בחוץ לארץ. שירו זה חול. יום טוב שלי, זה חול. הוא רוצה להדיק אש. אחד לא ראה אותו. לקחת את הגפרור, מדיק. זה מותר, זה בשנאה. קודם שהוא בשנאה, מותר. אבל בין חוץ לארץ, שבא לארץ ישראל, הוא נוהג כל הדינים, ממש כמו שהוא נמצא בחוץ לארץ. אין נפש בזה, בצנעה, בפרסת, שום הפרש. הוא חייב לנהוג כמו יום טוב שני שגר להיות בחוץ לארץ. כל עוד לא החליט, שישאר פה. הגאון רבי אברהם אזולאי, סבו של הרב חידה, כותב בספרו חסד, חסד אברהם, נשמה של יהודי לשב אל ישראל, היא מדרגה עליונה. כל העניין של יום טוב שני שגליות, אפילו שאמרו רבותינו כל הטעמים הפשוטים האלה, אבל יש גם עניינים נסתרים. יהודי מתקן בעולמות העליונים, בתפילתו, במעשיו, מתקן שם בעולמות העליונים דברים נפלאים. לא תשרים עין. אי אפשר לנו לתאר כל דברים רוחניים אלה. בישראל, ביום טוב ראשון, ביום טוב שעושים פה בארץ ישראל, מתקנים מה שלא יכולים לתקן בחוץ לארץ בשני ימים. יום שנשמרים עם כל מלאכה וכל... ועושים יום טוב, יום טוב קדוש. קדוש יום לאדוננו, מקרא קודש. אפילו מה שהם עושים ביומיים, פה עושים ביום אחד. הם לא מספיקים לעשות ביומיים מה שעושים פה ביום אחד. כוח קדושה של ארץ ישראל מסייעת בידינו לעשות את כל אותם תיקונים שצריכים להתקן אותם על ידי התפילות שלנו, על ידי המעשים שלנו, על ידי קדושת יום טוב שלנו. מה שעושים פה ביום אחד לא עושים שמה בשני ימים. כן, כוח קדושה. ולכן הנשמה היא גם כן נשמה גבוהה, נשמה עליונה. כאן רבינו ארי אומר, יש נפש, רוח, נשמה, ידוע. יש שלוש דרגות. נפש, רוח יותר גבוה, נשמה יותר גבוה. עלית הכונן הזה הנשמה. נשמה, ואומר, כל יהודי, באשר הוא יהודי, זוכה לנפש יהודית, שהיא מחיצתה למעלה, מקומות גבוהים מאוד. מעט כפי השכינה, לא תחת כפי השכינה. נשמה של הגרים תחת כפי השכינה. של יהודים מעט כפי השכינה, עד כפי השכינה. זה נפש יהודית. כל יהודי זוכה לזה. בין בארץ ובין בחוץ לארץ. יהודי שנשאר בחוץ לארץ ולא אף פעם לא פקד את ארץ ישראל. אפילו צדיק גדול, אפילו חכם גדול, גאון גדול, אדמו"ר גדול. לא זוכה רק לנפש. לא לרוח ולא לנשמה. אדם שזכה לבוא לארץ ישראל, הוא היה בחוץ לארץ, הוא בא לבקר בארץ ישראל. וטייל בארץ ישראל, הלך 400 בארץ ישראל. זוכה לדרגה יותר גבוהה, רוח. רוח. לא יותר מזה, כמה שדעתו לחזור. כשחוזר, נשארת לו אותה דרגה, רוח. לא יורד ממנה. כמה שעלה שוב לא יורד. בן אדם שנשאר בחוץ לארץ, נשאר עם נפש. עלה לישראל זכה לרוח. עלה לישראל ודר שמה ביופן קבוע, נשתקה, זוכה לנשמה. כמו כל תושבי אל ישראל, זוכה לנשמה. דרגה הכי גבוהה. נותן נשמה לעם עליה, ורוח להולכים בה. הנה שבאו רק להולך לטייל, אז מספיק לו רוח. לא זוכה לנשמה. השניים תושבי אל ישראל, איזה זכות שיש להם. איזה מזל יש לנו, איזה זכות שיש לנו. אנחנו זכינו ברוך השם לשבת בארץ ישראל, שזו בדקה הכי גבוהה, ולא חלקו בזה בני אדם. אפילו אדם פשוט, יש לו נשמה. אדם פשוט גם בארץ ישראל יש לו נשמה. ואדמו"ר גדול בחוץ לארץ, יש לו רק נפש.
לא מגיע למדרגה שלו. מדרגה העליונה הזאת, הנשמה של ארץ ישראל, לא נשמה של חבר'ה של הארץ. מיד שאדם החליט לגור פה ולסייב באופן קבוע, נותנים לו בשמיים נשמה כזאת, נשמה דרגה גבוהה, דרגה עליונה. בכל התפילות, מעשי תחילים שהוא עושה, הוא עושה באופן יוצר מן הכלל. מתקן עולמות שמה. אנחנו לא רואים, יש לנו חומר, אנחנו רואים למה שיש למעלה בשמיים, לא רואים. אבל זה הוא זוכה לתקן תיקונים גדולים. ואותם שיש להם בחוץ על הארץ, כמה שיהיו גאונים, כמה שיהיו צדיקים, יקבלו את השם שמיים, לא זוכים למעמדו של איש פשוט שעושה תפילתו פה בארץ ישראל. לכן אמרו, כל הדר בחוץ על הארץ דומה כמי שאין לו אלוה חס ושלום. וכל הדר בארץ ישראל דומה כמי שיש לו אלוה. כמה זה דבר חמור. אדם עושה תפילות, עושה הכל, אדמו"ר, קדוש, כמי שאין לו אלוה, חס ושלום. למה? מסר הקדוש ברוך הוא את כל החוץ לארץ, מסר אותם למזלות, לשרים של מעלה, שרים מלאכים. וידעו שארץ ישראל, הקדוש ברוך הוא עצמו השתבח שמו, הוא השר שלנו. אין לנו, לא עושה את זה לשר. תפילה עולה ישר במישרין לקדוש ברוך הוא. בחוץ לארץ, גם כן, התפילה שלהם לא עולה למעלה לשמיים, אלא סביב אותה לארץ ישראל. מגיעה לארץ ישראל, ואז עולה למעלה. בדרך, מי יודע, יחטפו אותם מחבינים, מי יודע, מה יהיה בדרך. באמריקה עד פה. מי אומר, התפילה הזאת תגיע בשלום לארץ ישראל, ושתעלי לשמי מרומים, מי יודע. אם יזכה איש איזה שיתפלל, הוא לא יזכה, מי יודע. שיהיו באמצע הדרך, יבואו איזה מחבינים, יחטפו אותה. מלאכים כאלה, שגם כן מחבינים מלאכים. גם כן, יחטפו לו את התפילה שלו. כן, לכן אמרו, דר מחוץ לארץ כמי שאין לו אלוה. אז שניים תושבי ארץ ישראל. לא בחינה אמר רבי מאיר, כל הדר בארץ ישראל, הוא מגדל בעיניו תלמוד תורה. הוא מדבר בלשון הקודש, הוא מבדיל על היין במוצאי שבתות, עליו אני לא, שהוא בן העולם הבא. כל הסייר שם חלק העולם הבא, מה חדוש? חלק העולם הבא, חלק. אולי יתנו שם בפינה, ילד ידרע בפינה, תשב שם. הוא ישראל, מה יש? אבל עשה, יש לו כל מיני קופה של שרסים אחריו, אז עושים לו חלק העולם הבא, חלק. אבל זה בין העולם הבא, בין בית בעולם הבא. הוא מזמין אחרים, אנחנו מסעים לתבואות, קשור, תבוא על ידי, יכול לעשות את זה בין בית הוא. זה בין העולם הבא. אלה בני ישראל, בני ישראל, בני העולם הבא. לא חלק העולם הבא, חלק, לא תמדו חלק. צריך לאדם להיות לו הכרה לטוב. מה אשיב להשם כתגמלוי עליי? צריך להודות הקדוש ברוך הוא. זכה אותנו למקום לבוא לארץ ישראל. אם כי כל הצעות שיש בארץ ישראל, ארץ ישראל נכנס בייסורים. צריך לקבל את הכל באהבה, בשמחה. כך משה רבינו עליו השלום, כמה התחנן לקדוש ברוך הוא, שיזכה רק לעבור בארץ ישראל. לא נתן לו בסוף, רק שיראה את ארץ ישראל מרחוק. הוא ראה את הארץ, עלי אל הר העברים הזה, הוא ראה את הארץ, לא יותר. כמה תחנן, 515 תפילות, כמנה בית חנן, בדיוק נתן לו הקדוש ברוך הוא. ואנחנו אנשים פשוטים, מה אנחנו? וזכינו ברוך השם בארץ ישראל. זכינו את העולם הכרת הטוב. תמיד להודות את הקדוש ברוך הוא. זכה אותנו לשבת בארץ ישראל. בחור, תשובה מחוץ לארץ, ארץ ישראל. יש לו הורים מחוץ לארץ. והוא בא בשביל, למשל, ללמוד תקופה מסוימת, וחוזר עוד פעם מחוץ לארץ.
נמנו וגמרו. גאוני ארץ ישראל לפני 300 שנה, החליטו ביניהם שזה הבחור יעשה רק יום אחד. אפילו הוא יעשה לחזור לחוץ הארץ. למה? מדברים בחור שהוא בן 18-20 שנה. שוחי נושא את עצמו. יכול להיות שימצאים בעיני איש אחד, שיש לו בת, יבוא אצלו, יאמר לו, חביבי, למה תחזור לישראל, חוץ הארץ? יש לי בת, ברוך השם, זאת תהיה החתן שלי, אני אתן לך לדוניה, אתן לך דירה, אתן לך רהיטים, על הכיפק. אני ארסי לפניך, טוב בעיניך השב. איפה אתה רוצה? רוצה הנוף? אתן לך הנוף. רוצה לחביה? אתן לך לחביה. מה אתה רוצה? אתן לך. אתה בוא תקח את ביתי, ואני אתן לך כל מה שלך עליי. זה לא יסכים? למה לא יסכים? באופן נורמלי, זה סמוח. הנה ברוך השם. פה יושב כי הביתי. יש לו מקום, הנה אין מקום, הנה אין חדה, והכל בסדר. מי יסכים? אם יהיה בתיאוריה, בפרן העמדים באופן תיאורטי, יכול להיות שיהיה. זה לא מוכרח. כל בחור שבא מחוץ לארץ יקבל מיד, יבוא יתנו את הבת שלהם. מה קרה? וחסר פה בחורים בארץ ישראל? לא חסר. אבל יכול להיות שיהיה דבר כזה. אם יהיה דבר כזה, לא. יסכים, היה מסכים. לכן, קוראים אותו כאילו דעתו לשם בארץ ישראל. לא דעתו לחזור. כי דעתו שחשב שיחזור לחוץ לארץ, זה בלי שום דבר שהוא הפתיע אותו. אבל אם הפתיע אותו זה בן אדם שיש לו בת, והיא בת טובה, נאה וחסודה, ויראת שמיים, שנים את הדבר כזה בחוץ לארץ. איפה יש דבר כזה? בקושי יש שם בחורות טובות. וכן, לא יודע, לא. ויכול להיות שכנראה יהיה משכנע שיקח, שיסכים כך. כיוון שיכול להיות שיהיה דבר כזה, לכן דינו כדין בין ארץ ישראל. ויעשה רק יום אחד. כך נמנו וגמרו גאוני ארץ ישראל. מביאו אותם על החידה עליו שלום. בחיים שאז סמן נונה. גם הראשון לציון, במיוחס בחר שמואל, יש יוסף במזבח אדמה, כותב שכך מנהג אל ישראל, מדורי דורות, שכל בחור שבא מחוץ לארץ אל ישראל, עושה רק יום אחד. כך כותב גם רבי יעקב שאול דשאר, בספר שמחה לאיש, שכך מנהג אל ישראל. וכן, מנהג כדור זה, מדורי דורות. יכולים לצרף עוד נימוק, ולבן משלם המפת באופן תיאורטי, אם יציעו לו בחורה, יש עוד הנימוק של החכם סבי. החכם סבי בלבחי, הוא אומר, לא, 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 בחור, אין אף בחור, זה נשוי, לא, לא משנה. בא בארץ ישראל ורואה שכולם עושים, מתי ארץ ישראל, אתם עושים עם טוב, נגמר, נפשט בספק. אין ספק, כי למה יעשה בחור סבי? האמת הוא שמחוש, זה לא שם, לא מוכח ספק. כבר אמרתי, עכשיו זה מוכח מנהג, תקנה של חכמים. אז לא נשאר ספק. אבל בכל זאת, יצטרף צוורתו של חכם סבי, גם כן הצוורה הזאת. שמספיק לעשות יום אחד. רבני אשכנזיים לא הסכימו לדבר הזה. הם הורים אחרת. ואנחנו בשלנו, כל מחוש שואל אותי, בין אשכנזי, בין ספרדי, בא מחוץ לארץ, ושואל אותי, מה נעשה יום אחד או שני ימים? אז למה לא תעשה יום אחד? רק אם יאמר לי שהוא קשור בטבורו עם ההורים שלו, הוא לא יעשה דבר בלי רשותם. אפילו תהיה לו איזו הצעה של שידוך, יביאו לו הצעה שיש בחורה טובה, ויש כך, ויש דירה, ויש מקום, והם לא יסכימו, יוצא שיען אדם מחוץ לארץ. משרד הדין, הוא לא חייב לשמוע עליהם, שום אופן. הורים שאומרים לבן שלהם שלא יבוא לארץ ישראל, לא חייב לשמוע עליהם. מצוות ארץ ישראל שכולה כנראה כל המצוות, ודוחת כבודה בהם, זה לא כבודה בהם. כבודה בהם, כשהוא מבקש מהבן שלו שיעשה דבר כפי רצונו שלו, אנו יבשל לו, יאכיל אותו, ישקה אותו, ילביש אותו, זה דבר שנוגע לכבודו. אבל כשהוא אומר לו דבר שהוא שבר, לא שייך לו. יושב בארץ ישראל, יושב בחוץ לארץ, מה זה שייך לו? זאת אומרת שהוא יבוא על ידו, יגור על ידו, יכול לעזור לו.
שהוא עוזב אותו, הוא לא יכול לעזור לו. טוב, זה נכון. אבל אף אחד כן, בצבאת ארץ ישראל קודמת, ככה דין. לכן, ככה זה, ככה דין. אבל אני אומר לך, לא, אבא חבר, אני משום אופן. אפילו תהיה לי הצעת שדוחין, אפילו יהיה לי כל טוב שבעולם, אני לא אעזב את ההורים שלי. כן, עוסק כמה שהוא קשור עם ההורים שלו, יעשה שני ימים. מסתמה, אומרים שמסתמה, יתרצה שישאר פה בארץ. לכן לא חושבים, אולי הוא יהיה קרוב. אבל הוא אומר בפירוש, בפרט הם שואלים אותו, מה אתה, אם תגיד, אם יהיה לך הצעה טובה של שדוחים, יהיה לך פה מקום, גם מקום של פנסה, גם מקום של תוכל ללמוד תורה, תוכל לעשות הכל. ומי אמר, טוב, אני אשאר פה, טוב, יעשה יום אחד. אבל אם יאמר, לא, אני בשום אופן, פה אני לא רואה. אני מוכרח לחזור, אני קשור עם ההורים. ובאדם כזה עושה שני ימים. זה העונש שלו. לפי הדין תורה, לא צריך שמונה הורים שלו. שזה בארץ ישראל. ישראל, מסעת ארץ ישראל קודמת לכל דבר. אבל כיוון שהוא כך אומר, אין לנו מה, אין לה מה שהוא אומר. לכן יעשה יומיים. אבל לפי ההלכה, כמו שאמרתי, הוא לא חייב לשמוע להורים שלו. כמו כן, אמרו ההורים שלו, לא, אנחנו רוצים, יש לנו פה, יש לך פה, יש לי דיד אחד, יש לו בת, אני רוצה שתחתן אותו. אני רוצה שתחתן בארץ ישראל. הוא לא צריך לשמוע להורים שלו. יש לו בת, יש לו בת, מה, אני יש לי בעצמי, אני אומר לו בעצמי. מה זה, אני חי נושא את עצמו. מה, אני אין לי עיניים? מה שאני רואה, גמרנו. מה אתה רוצה להביא לי חבר שלך, חברה שלך, מה זה מעניין אותי? מה זה מעניין אותי? כמו שככה דין באמת, בכל מקרה של נשואין, אדם שרוצה להתחתן עם איזה בחורה, וההורים שלו לא מסכימים, לא מסכימים עליה. שואלים את אבא, למה אתה לא רוצה אותה? מה יש? מה יש לה? אומר, לא מוצאת חיים בעיניי. איפה כתוב שתצאת חיים בעיניך? כתוב שתצאת חיים בעיניי, אף של הבחור, גמרנו. מה, מי... מי חכנס אותך באמצע? אתה מתחתן איתה? הוא בכלל מתחתן איתה, אבל אתה מן לך. מן לך, מי הכניס אותך באמצע? ככה דין. לא חייב לשמוע לו לכלל. הוא שומע לו לאבא שלו, במקום של דברים שהם נוגעים בכבודו שלו. אבל הוא רוצה לקחת את זה בחורה ואיזה מטיל וטו? מה, אתה רוסיה אתה? לא, לא שומע לך. לא צריך לשמוע לו. הוא יודע, להפך. בחורה. נעתה איזה בחור טוב, חכום המתקים, כולו מחמדים, לומד תורה. הוא רוצה לשחתן איתו. בא אבא שלה, אמר, לא, אני לא רוצה לשחתן איתו. למה? ההורים שלו מעידה כורדיסטן, מעידה בוכרה, אני יודע. והוא חלבי הוא. חלבים כאילו ילדו בני שמיים? מה חלבי? מה זה? מה זה חלבי? שתיתי עיניים חלבי. מה יש עם חלבי? מה זה? כל העדותיות הזאת, כל השתיות, הכל זה הבנים, כל המחיסות של גלות, שהם לא טעם ולא ריח. כן, לכן לא יכול למנוע באדם מה שרוצים לעשות. אם זה בין או זה בת, אין אופלס בדבר הזה. אם היא רוצה להנסית, שהיא מברוק עליקי, תשים מיד את נוסע, נגמר. הוא לא יכול להתדווה אותו על כל דבר ודבר, מה שהוא רוצה. זה שאנחנו אומרים, צד רדי ככה. אבל אם היה בחור, הוא אומר, לא, הוא קשור עם ההורים שלו. לא יש לי עשי דבר בלי ההורים שלו. אז מה הוא יכול לעשות לו? יעשה יומיים. כמו שכבר, וגדל דעתו בפירוש, שהוא לא ייקח שכבר. כי הוא רוצה לעשות דווקא בחוץ לארץ. לכן יעשה יומיים. זה ידע בכלל תקרה של חכמים, שיעשה רק יום אחד. הרבני אשכנזים בכלל לא הולכים אחרי הסברה הזו של גאוני ארץ ישראל, גאוני ירושלים. בשמועי סנת עושה חומרי דימור וחומרי דימור. הוא עושה, הוא אומר, לא יעשה רק יום אחד, יעשה ספק. כמו ספק, ספק, עושה על ספק כזה. כגון, למשל, בפסח, גם יום שמיני לא יאכל חמץ, אסור לא יאכל חמץ.
لما كما بنحب سلا هارس علي انو اخلي محميس يعني انت فيني اني احتفل لين اللي ستيدي ستري تكيدي حولو يوم يوم طوب ما تقيم يوم طوب اذا بمني عندما تيروني احتفل لين لو حمري حمريش الحبس هارس بحمريش الاسرائيل عشان يوزم سكين بين الشمائي وبين المهارس تولي وتكم واف شلون ما سنة ما سنة حمرو تاني بحمير اسرائيل مش عمرو دي بكبال علينا راك كشيش يسير من الكلال كمو مش محول شو ما بفروش مقرد عطوب بفروش شو شو ما دفكرا وانيم شو دو ازو يعسي يومين كمانو حسبتو דבר הזה משנה בפרקי אבות. עקביה במלך עד אומר, נזכה בשלושה דברים. ואתה בא לידי עבירה, דע מהאם באת, ואין אתה הולך, נתן מי אתה עשיתי דין לחשבון. מהאם באת, מטפה. מה אתה הולך, מוקף ארבעה ותנאה. לא בקופיל. מהאם באת, אחר כך, מהאם באת, מפרש. בשביל מה? נגיד פעם אחת. דם, האם באת במקום פילוני? כל התאוריך במקום פילוני? לא, כופל. יש שני דברים באדם. בדבר אחד, צריך אדם לקיים ויגבר לבו בדרכי השם. כי יצר הרע. יצר לי ואדם רע בנעוריו. זה הרע בא ואומר לו, מה אתה הולך להתבלל? אתה זוכר זכור כתפילה שלך? יש לו מיליונים של מיליונים שמלאכים ששמחים לקדוש ברוך הוא. אתה צריך את התפילה שלך, אתה פרעוש קטן, מה אתה? משפיל אותו, משפיל אותו. מזועת תהום, בשביל שירשיל את ידיו. מה שווה התפילה שלך? מה שווה התורה שלך? אם תעשי את המצווה או לא תעשי, מה הקדוש ברוך הוא חי מהמצווה שלך? אם צדקת מה תתן לו? אם רשעת אבא תפעל בו, נותן לו, מסית, מסית ומדיח. צריך אדם ביגבר לבו בדרכי השם. חייב אדם אמר בשבילי לברע העולם, כל העולם כולו נסודה בשבילי. בשבילך, וכמי אתה, כדי שיתור על עצמו, מה שיכול לעשות את עצמו של הקדוש ברוך הוא, ריח ניחוח על השם, נחת לוח לפני שאמרתי ונעשה לצוני. שלא ישמע, לכסיר הזה, לצפש הזה. מאין באת, מאיפה באה הנשמה? מצפה מכסי הכבוד. למעלה, מקום עליון. איזה נשמה? נשמה קדושה של ישראל. למעלה מהמלאכים. ככה אומר רבותינו, גדולים צדיקים, יותר מלאכי השרת. למעלה מהמלאכים. הקדוש ברוך הוא אמר של המלאכים, לפתוח בשירה, עד שישראל קודם יפתחו את החלה. שנאמר, ברוניה אחת כוכבי בוקר, אחר כך ויראו בני אלוהים. כוכבי בוקר ידעו ישראל, שני משכמים תמיד בעיני סעמה מתפללים. זה כוכבי בוקר. ויראו כל בני אלוהים זה מלאכי השרת. באים להתפלל, באים להגיד שירה לפניו, אין לכם רשות, חכו עד שיגידו ישראל. אחרי שאומרים ישראל, אחר כך נותן להם רשות שיגידו. למה ככה הוא מחבב את ישראל? בנים אתם לשם אלוהיכם. כאהבת אב לבן, זהו. מלאכים לא בנים, הם לא בנו כאן, מסענו שמלאכים לכם שהם בנים לקדוש ברוך הוא. מלאכים של ישראל גבוהה מאוד. לכן, לא יאמר, מה שווה התפילה שלי, מה אני, מה חיי? זה הענווה של יצר הרע, שרוצה להוריד אותו, להשפיל אותו, כדי שלא יעשה מצוות, לא יעשה מנעשות טובים. יתרשל, ידיו ירפו מנעשות מצוות. לכן, קודם אומר דברים שחיוביים. מאיפה באת? תחת כסי הכבוד. זוכן לפני השכינה, תמונת השם יביט. לעשות בנוע משם וכן ביחדו. וככה נשמע איפה הולכת אחר כך? ושבה על בית אביה כנוריה. מנחם אביה תוכל. נהנית מזיב לשכינה. ולאן אתה הולך? איפה הולך? לעשות בנוע משם וכן ביחדו. ונאמי נחתי דין וחשבון, בני הקדוש ברוך הוא. ברוך הוא מלכתוב עליו, מלמד אותו, אני השם מלמד חלה ועיל.
אפילו מייחסן לו ידיעה בהלכה, לא למדה בתורה, לא למדו אותו ההורים שלו תורה. כזה הוא מנמיד אותו בעצמו. כשאנו רצון טוב, לעזור לתלמידי חכמים, לעזור לישיבות, לעזור לכוללים, לעזור לתלמידי תורה, עושים להם בכל כוחו. כשהוא בא למעלה, מקבלים אותו מלאכי השרת בכבוד. כזה הוא מנמיד אותו תורה. אני השם מלמדך להועיל. זהו, לפי מי הולך, לפי הקדוש ברוך הוא. כל אלה דברים חיוביים בתחילה. אבל כדי שלא יהיה וישמן ויבעט, כי זה צד שמי של המטביע. מהאם באת? באת רוחה. לאן אתה הולך? כואבה מוות אתה. עמד המתגאי, מה הוא יחשב את עצמו? היום כאן ומחר בקבר. מה יחשב את עצמו? طبعا معنخات تراش هارس ما دام نشار ما هو دام لهيوي دواء يمام كسير عوفير بشون فرشين ودام ريشون يرغل اكتش فالخو سيفر سوروس دام دور دور في روشاو دور دور حاخمام دور دور نبيعاد رأيلو يتاكل وقيا عند روش الدافيد رأي دافيد نفل ננקסבו החיים. ואתה יש לך אדם כזה, שאילו יהיה חי, יכול להיות מצבי גדול של עם ישראל, מלך עם ישראל. ישיר לפניך כל ספר תהילים, כל שירות ושמחות. למה לא נתן לו חיים? אבל אין לי תקציב. אתה רוצה תתן שלך. כמה אני אחיה? אבל הוא 1,000 שנה. אבל טוב, אני תורם לו 70 שנה. טוב. עשה לו משהו ברך. ברך האדם הראשון שתרם 70 שנה לדוד בן ישי. כמדנו. הגיע חי 930 שנה. בא ביום האחרון של 930, בא מלאך המוות. מה באת? הוא אומר לו, הגיע הזמן שלך. והקדוש אמר לי 1,000 שנה. ועשה לך משהו ברך, אתה תרמת 70 שנה. מה אכפת לי בן דוד? חייך הקודמין. רק תמה. צריך כל 70 שנה, אתה הייתה מתוך 1,000 שנה, וחיית 930, לא יוצא לך מהאף שלך 930 שנה, אחת אתה זכנבת, שתשעה 930 שנה, ואני תמע, אני לא רוצה את 90 שנה אלה לדוד. לא יועיד לו כלום, תחרית, לא מועיד. כבר תרם, כבר, יצא כבר מידו. אבל תראי, כמה קמצן באדם הזה. חי 930 שנה. כמה אכל, כמה שתה, כמה טייל, כל העולם. נו, ואחר כך בסוף מתחרט. בינו היה הבל מסכן. הבל זה, כותב עם כמו קין, אחרי 52 יום שהוא חי, 52 יום. ואחר כך כותתו, קם קין והרג אותו. מסכן הבל. חי רק 52 יום. אדם זה הבל דמה. איך זה הבל? הבל 52 יום, אפילו שנה לא גמר. וזה 930 שנה. אפילו הכי, אדם זה הבל דמה. איך? ימיו כצל עובר. 930, כולם אמרו כמו צל עובר. מה צל עובר? צל עוף שהוא עובר. שהוא עף. כמו צל, צל שלו. ספיק, רק אחד, שנייה, פעם שנייה אחת. הוא עף כל הזמן. זה ימר כסל עובר. חיים של האדמה, הבל. ומכן מה אדם מתגאה, מה אדם מתרברב. על מה? היום כאן הוא חל בקבר. לכן אומר, תסתכל האדם על הדברים האלה, יתמונן בהם. לא יקבע לבו, יקבע לבו, יקבע רוחו. כמה הוא רץ בשביל להרוויח עוד כסף, עוד כסף. מה יצריך בכל כסף הזה? ועזבו לאחרים חילם. ישאיר את הכל, ישאיר ילדים שלו, אולי ילדים שלו ברוך השם, בלב הכי עשירים זקוקים לו ולא לכסף שלו. והוא הולך ותורח כל כך. בשביל מה? על מי אתה תורח? בשביל אחרים? ובשעון בן לקיש, כל יום עסק בתורה. היה עובד איזה שעה, ככה בקיצור, איזה יום שיהיה לו פעיל ללחם לאכול, נשאר כל היום כולו עסק בתורה. כשיום, ביום פטירתו, בדק ונשאר קורקום, קו אחד קורקום, בבית שלו. בכה על זה, חבל. ועזבו לאחרים חילם. שאלתי את זה בשביל אחרים.
במקום זה הייתי יכול ללמוד עוד שעתיים. הוא בכה על כף לכל קום. ואנשים, תולחים ותולחים. אני אגב, מה, בשביל מה זה? בשביל מה זה? בשביל אחרים. ועזבו לאחרים חילם. במקום זה ירד למד תורה עוד יותר. ינצל זמנו לטובת דברים האלה שהם קודש קודשים. לא דבר שהוא נפסל. הוא דרך כך העולם הבא, והלך לפניך צדקיך, כל המצוות שלו, כל המעשיתויים שלו, באים לקראתו. איפה זה, איפה זה? זה שני הדברים האלה. כשאדם משתמש בענווה, לא בדברים טובים, להפך. כי הלל רשע את אהבת נפשו. הלל סמל הענווה. היה ענב גדול. אף אחד לא אוכל להכניס אותו. אבל מעולם לא כעס. לא יודע מה זה כעס. כאילו נברא בלי כעס. זה הלל. כי הלל רשע משתמש בענווה של הלל את אהבת נפשו. מעשה או משל, עשיר אחד, טבע את שפחתו. איפה הוא טבע אותה? במטבח. אמרה לו, טוב, להיכנס למקום חדר המטות. מה הוא אדם? אדם לא יחשב כלום, אדם מהב את דמה. זה שמה התאוות נפשו. כי הלל רשע, עושה עצמו ענווה, על מה? בשביל תאווה שלו. התאוות נפשו. הענווה, אדם יעשה אותה כל דבר יש לו מקום. לפעמים צריך ויגבל לבוא בדרכי השם. גם הענווה יש לה גבול. איפה הוא צריך את הענווה, איפה לא צריך את הענווה. יש בהלכות ארבעת המינים, לולב. לולב זקוף. אם הלולב ככה שוכב, גוחן, מרכין את ראשו, זה פסול. כגון שהשדרה כפופה. בסמנך, ענווה פסולה. זה היה פסול. זה גבוע, זקוף. כארז בלבנון נסגה, כך צדיק צריך להיות. ויגבר לבוא בדרכי השם. בשבילי נברא העולם. הוא הולך וטורח ויגיע בשם שמיים. לעשות את השם הקדוש ברוך הוא. אתה אומר, וכי מי אני? מה אני? זו ענווה פסולה. בדברים שיש צורכי שמיים, צורכי גבוה, יראה את עצמו שהוא הכי חשוב, והוא הכי טוב, ויעשה כל דברים הכי טובים. לכן, זה שהנכן כפר לתנה שני הדברים האלה. קודם עומד לו לגבי עניין של ראש הרוח. גבוה, לעשות את השם הקודש ברוך הוא. יאמר, אם אני לא אעשה את זה, אף אחד לא יעשה את זה. בשבילי נברא העולם, והוא הולך ועושים, מקצת רגליו, תכניס את השם בישיבה, להחזיק את הישיבות. מה אני? אני פשוט, פרנסה שלי פשוטה. ולהיר עצמו כאילו הוא הפרוטופו של הישיבות. והוא הולך ועוזר בהם, הוא הולך ומרצים אנשים, ועושה כל יכולתו. זהו, נדע מהאם באת, לאן אתה הולך. כל העושה מצווה אחת, מקדימה טוב והודכת לפניו. שנאמר, והלך לפניך צדקך, כבוד השם יעשפך. וכל העושה עבירה אחת, מלפפת טוב והודכת עמו. זה גמרא בסוף דף ד'. מלפפת טוב, מחבקת אותו ולוחשת אותו. למה במצווה מקדימה טוב? למה בעבירה מלפפת טוב, מחבקת אותו? מה יש פה? מחותה דרכיעה ומחותה דרעה. מה שיש בארץ, מה שיש למטה, יש למעלה. פה, בנהג שבעולם, נגיד, אדם חשוב מאוד, אדם נכבד, מחתן את הנכד שלו. הוא הולך אצל הרב, הרב הגדול, הרב הראשי, התכבד בו. הוא הולך אצלו, אמרו, אני מחתן את נכדי, מצאת לכם בעיניך, תבוא תעשה סדר קדושים. אמר לו, חביבי, אני לא מכיר את הבית שלך. קודם לא עושים באולמות כמו עכשיו. אז היה להם בתים גדולים, מרווחים, ועושים את החתונות בבתים שלהם, בבית חתנים.
היום עושים בתים קטנים, כמו דונים של תרנגולים, אז אין מקום שם, איפה יכנסו אנשים? אבל קודם הם עושים כמו שם בתים. אבל אני לא יודע מה יש לך. אולי אדוני, אני למעמד לפניך. אני הולך לפניך, עמך, לא תחייתם את הדרך. בסדר. והוא הולך, והוא הולך אחריו ורב. הוא הולך אחריו. הוא לא צריך להסתכל כל רגע אם הרב ברח, למה יברח. זהו מכובד, הרבה יותר בריאות. הוא יודע את סדו קדושין. למה יברח? הוא יודע לא יברח. לכן הוא הולך, ואחריו הולך, אחריו שמגיעים למקום. זה של כבוד. אבל יש להפך. יש למשל קצין משטרה. יש לו אלבום של פושעים. זה כך, זה אבו ג'לדה, זה ככה, זה רשע, זה ערפה, זה גיינם. ככה יש, יש לו כל התמונות כולם. יודע אותם כולם, ותמיד הוא מסתכל עליהם כדי שיחקקו בזכנו. יום אחד הוא הולך ברחוב יפו, ורואה איזה אחד פושע, אחד מהפושעים. מתקרב אליו, תגיד, לא אתה אבו ג'לדה? אומר לו, כן. אומר לו, בוא תהיה למשטרה. אומר לו, כן. תלך ואני אבוא אחריך. וישמע לו, לקח אותו, עושה לו את המזיקים, שם אותו מזיקים, ותראה תבוא בי. נשום בכם, מזיקים, נכבדיהם, מכבדיהם על זה. שיתן את הדין. לקח אותו למשטרה, בוא למשטרה, תן את הדין. כך גם כן. וישר עושה מצווה אחת, אז חלקים לו כבוד בשמיים. אז המצווה הולכת לפניו, הוא לא יודע את הדרך מסכן, איפה זה גן עדן, איפה יודע, ימינה, שמאלה, זה הולך לפניו, למה אין לו את הדרך? אז המצווה הזה שנולד בן המלאך, הוא הולך לפניו, מראה לו. הנה אנוכי שליח מלאך לפניך, להביא אחד המקום שלכין אותי. הוא הולך לפניו וזה הולך אחריו. לכן מקדימה טוב הולכת לפניו. אבל כשעושה עבירה אחת, ופתו, בואי נה, תהיה את הדין. כן, זה כל המזיקים, קח אותו. זהו, ופתו הולך את המון. זה שני הדברים האלה, אחד כנגד השני. דם האם באת המון, אתה הולך. זה איך הוא הולך וזה איך הוא הולך. זה הולך עם מלאכים, מלווים אותו כמלאכה וסבי לך, לוחה בכל דרכיך, בשביל לקבל את השכר שלו. בדם, אתה השכר של צדיקים, לעתיד לבוא. אשרי מישהו הולך בדרכי התורה, בדרכי המצוות, מעשים טובים. תמיד דבק בחכמים, דבק בתורה, דבק בתלמידי חכמים. עכשיו בוא תדבק, אפשר לדבק בשכינה, אלא דבק בתלמידי חכמים. דבק בתורתם, דבק במעשים הטובים, למד מהם. זהו, כך צריך להיות.